שזאת תהיה חופשה נהדרת. לא סתם יום רגיל, זאת אומרת. נראה שמישהו הפיל את עץ האלמוג שלי. פופ, ספוק, פטריק, מה שוב עשיתם לי? כל העולם מלא אהבה וחוק. עופו מכאן לפני שאני אפגע בכם. זה ממש כמו חג מולד ראשון בשבילי. יש קניות וקישוטים וגם המון המון שלג. היי פטריק, מי עומד מתחת לקישוט הזה? מה? מי? אני? היי סליחה, מצטער, אני חייב לרוץ. פתאום האנשים נראים הרבה יותר חבוטים. הוא מקבל עכשיו משהו מיוחד ממני. בחג המולד אפילו לזבל יש ריח מתוק. מה אתה רוצה? אני עסוק מאוד עכשיו. צא החוצה, רוצים להראות לך. תוריד מיד את הדברים האלה מהבית שלי. ארמונים סדורים וכביעות בדרגה שלישית. הערב יהיה הכי טוב שרק אפשר. מלמעלה יהפוך את זה למושלם. זה ממש כמו חג מולד ראשון בשבילי. זה ממש כמו חג מולד ראשון בשבילי.